סתם, ראשון לציון הנה הנה ולירושלים מבשרתן, אוקיי, מישעיהו. אז זה לא סתם ראשוניות, גם פה אני כבר פותחת סוגריים לפני שאני מדברת על פתח תקווה, כי אתם הראשונים, ראשון לציון, גם בבית ספר העברי הראשון חביב, וגם הדגל העברי הראשון ששמו ביום הולדת השלישי של ראשון לציון, אז הדגל הזה מכאן, וגם ההמנון שגם מושר פה במקהלה, התקווה של אימבר נפתלי ארץ שהוא גר פה בראשון לציון כמה חודשים. בקיצור, ראשון לציון יש לה הרבה ראשוניות חוץ מ4 מושבות ראשונות, אז אתם הייתם ראשונים וגם פתח תקווה, בסדר? קיבלתם את הכבוד, אפשר לעבור לפתח תקווה? יאללה. אז פתח תקווה, אתם יודעים, מספרים את הסיפור שהיו ביפו אנשים שהחליטו להקים מושבה באדמה של אזור אומלבס. אומלבס היא היום פתח תקווה, מלבס אומלבס. ואז הם מחליטים לקחת 5 רוכבים ויוצאים בדהרה לכיוון פתח תקווה. והם לא שוכחים לקחת איתם את הדוקטור הכסוף כדי שהוא יגיד אם האדמה טובה פה להתיישב או לא, כי אם יש בה מחלות לא כדאי. אוקיי, אז 5 הרוכבים בבוקר לך בשנת תרל"ח מגיעים לאדמה של אומלבס, אבל אז הדוקטור מזרקי מסתכל על השמיים, על העצים, זאת אומרת, עם ציפורים אינן שרות, המוות פה מולך, כדאי לצאת מפה מהר, הנה אני הולך, אומר הדוקטור.